אוקיי, שלום לכולם, כאן הדלונלי גיימר, ואיתי כאן גלעד. גלעד, אני פה. וכן, והיום אנחנו עומדים לצלם על אמנזיה, The Dark Descent, על קאסטום סטורי, על מפחיד מאוד. מרסל קאסל, משהו כזה. מרסל דייביס is gone fucking shit. ואני מקווה מאוד שאני לא אצרח. יאללה, תתחיל. מה זה? זה רק הפתיחה, עזוב, אתה שותף. אבל טוב, אז אני משחק על ASD ו-W. כן, הוא במקלדת ו... אבל אני... הוא במקלדת ואני בעכבר. אני כבר מפחד. טוב, רגע, תחפש משהו. או, תיקח את זה. מה? Large Oil Potion, אני כבר יודע מה זה. אז אתה לא הולך לקרוא את זה. אתה לא הולך לקרוא את זה. קח, פתח את זה. למטה. חזק. נעול. ככה זה? סטפאנו! כן, סטפאנו! מיסטי צ'ר. מה זה? סניטי פושן. לא, לא, לא. די, די. וואי, כואב לי. טינדר בוקס. אנחנו משחקים פה על אוזניות. סטפאנו! תעשה אב. כך. יאס! זרוק אותו. מיסטר סטפאנו. זרוק אותו. ללכת לארון? עטף אבאלה, אוי ואבוי, מה זה היה? עטף, תפתח פה אבאלה, תפתח למטה, אין פה כלום. אני מקווה שאני לא אצלח. נו, לא, טוב, לאיפה הולכת? לארון? כן, מה זה? אי אפשר. אוקיי, טוב, קח את זה. The key is on the right door frame search. מה זה, מה זאת אומרת right door frame? די, כוסמת. יו, נראה לי למעלה. די, די, למה גילת? אני מכרתי את הקאסטום סטורי הזה. פתח את, יש לנו, די. אומרים שזה מעל הדלת. אבל יו. כך, נשים את זה פה. הצילו. מתחילים לראות מעל הדלת. קח, קפוץ. אני פה. לא. קח את זה. אני קפוץ על ה... לא. אופה, די. די. רגע, בוא. לא, זה קר... זה לא... בוא. תראה, אז פרצוף עדיין שם. בארון מאחורה. מאחורינו, הקטן הזה. בוא, עכשיו קר עם זה. הבטן שלי. מה הבטן? מה הקשר? סתם, הלב. נו, תפתח עם זה. מה, את... על מה אתה מדבר? קח את המפתח. אז קח את המפתח השני. אופה. אוי. טוב, זה לא היה שווה את זה. אוקיי. Sanity potion. די, די. יאללה, קח את המפתח. אה, זה נעול? אתה כבר יודע, אה? תן לי לקחת את מיסטר צ'ר. די! לא! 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 אבל... לא! לא! הולכים? לא. הולכים? כן. מה, די, כן. אתה כבר יודע הכל, אה? אבל... לא, אני נראה לך, אני כבר בשלב מתקדם, אני לא זוכר את זה. די, די. מה יש פה? לא הסתכלתי. פלור... V... מה זה? V is enclosed... מה זאת אומרת? Piece of sofa craft, יא בלט. לא יודע, בוא נעבור. מה, V גם עושה משהו? לא יודע. אוי ובוי, יש לו, הנה הזין שלו. טוב, די, די, כבר, זה יותר מפחיד נראה לי מהמפות של פיודיפיי משחק. טוב, אולי אחר כך נעשה משהו שגם אני לא מכיר וגם... די, די. לא עשיתי כלום. לא, פשוט תראה את הגופות פה. טוב, יאללה. אבל... מה זה? לא יודע. מה זה, הונג קונג? זה הונג קונג פה, מה זה? די! אבל... ברלס! סתם. מה זה הטינדר בוקס? I need the key, יש לנו מפתח. יש לנו מפתח. לא? די, די. יאללה, בוא נלך לשם, אולי שם. רגע. מה זה? טינדר בוקס. נו.
something blocked the door. טוב, אני לא אומר שאנחנו צריכים לחפש פה עכשיו. פה יש, הנה יש פה משהו, יש פה דף. אני לא יכול. Down here in the corner, the students discover, look to find time. Have fun, look better, but not up. אוקיי, הוא אמר לא להסתכל למעלה. אבאלה! אתה בטח יודע איפה זה. נכון? אני נראה לך שאני זוכר על זה, אני כבר סיימתי את המפה הזאת. אתה שורף אותנו. לא, אני באמת לא זוכר, אני יכול לנדוח. די, אני לא רוצה. אני יכול לנדוח עכשיו, אני לא יודע. אני לא רוצה להיבהל פה. רגע, הנה שם כבר, לא. טוב, זה לא פה. בוא נחשוב, תחשוב, אוי. רגע, תחשוב רגע. זה לא פה. צריכים להזיז דברים, לחפש. בוא נחפש פה כל המטה. תלך פה, לא יודע, מתחת? לא, לא נראה לי פה. תבדוק, אולי. אני כבר לא זוכר. אפשר להתכופף? כן. טוב, אני שומע פה משהו. לא, זה תוקע. וואי, יש להגיד. הרף. לא, זה לא כל כך, זה סך הכל 40. אוקיי. די. אולי יש עליהם משהו. לא. מה, הם הפוכים, זה יפול. Barrels. אולי יש שם משהו, חכה. על הזה. לא יודע. לא, אין פה כלום. אי אפשר להזיז אותה, מה? אי אפשר. הנה, איזה... וואי, אנחנו עוברים לגמרי. טוב, יאללה. איפה הוא? הוא נעלם לי. בוא ננסה, איפה? די. לא, זה פה. די. איפה? אוקיי, זה לא, זה בטח שמה. רק שנייה, אין לנו זה? יש, אין לנו אויל? יש לנו. טוב, בינתיים לא צריך. אוקיי, אז כנראה זה למעלה. אני כבר לא זוכר כבר, אני בשלב להתקדם. תגיד לי. אבל... מפחיד שאני כבר שוכח. טוב. יאללה, די. נס. לא. מה? אוי. מה עושה? אבל... טוב, מה זה, מה, לא! זה כזה מפחיד. לא, אני, לא, אני חושב שיש פה, you again? טוב, so, spiritual. טוב, אין זמן. Behind sun. The right room looks dark. די! טוב, תן לי לקחת את המפתח. רגע, למטה. לא סובל את המשחק. פסטה. יוקוס. רגע, אז אמרו שהם עלי. אמרו שהם עלי. פתח. די. טוב, ירושה איתי. אוקיי, בינתיים זה לא כל כך. מה קורה? מה זה? תפעיל קצת אויל. לארג' אויל, לארג' אויל. מה זה? איך אתה מפעיל את זה? איך אתה מפעיל? F. אתה יודע, אני כאילו, אני רק ראיתי סרטונים של המשחק ואני יחסית יודע את הכפתורים. די. טוב. מה? מה, אנחנו נעולים? אני לא יודע, אני לא שחקתי כבר, אני... לא, אני כבר גמרתי את המפה ואני לא זוכר אותה. אוקיי, סבבה. אני כאילו, נראה לי, אני חושב... אה, אני חושב... אוקיי, מזל שזה לא יפחיד אותי. מה, דדה? אה, כאילו מפה? זה היה סתם סצור שאני כבר מספק עליו, זה חודש. Someone behind the door before you come here and not... אה, יש לנו מפתח בכלל. אה, אולי זה פותח למטה. He looks funny. די. אוקיי. רגע, אולי זה פותח למטה? אוי שיט, אני לא מסתכל. איך כל יצא. מה? אני לא הבנתי. מה זה? או, פלרס! מה? מה? אוקיי, אני לא רוצה להסתכל על הדבר הזה. רגע, יש פה מלא דברים. על הזה. מה זה הפלרס האלה? אוי, תראו אותו. מיסטר צ'ה! תעיף את ה... אי אפשר. אוקיי.
בסוף. טוב, תפתח את הזה למטה. פלוס. אני לא יודע מה זה עושה, זה לא חשוב. שמתי לב שהם כחולים. מה שכחול זה כזה. טינדר בוקס. זה גם כזה קטן. מה זה? נפתח פה. איך סך, חכה, אני צריך להסתיר את זה. איזה להסתיר את זה, מה? הצופים אוהבים את זה. טוב, נו, יאללה. אוי, מה? טינדר בוקס. נו, פתח. אני לא מבין למה הוא עושה את זה. אני לא אצליח לאסוף את זה. או, הצלחתי. פה. לא זה. להסתיר אותו. צריך להעיף אותו. יש שם משהו. לא, תנסה לפתוח את זה יותר חזק. אוי, הנה, יש שם... אין שם כלום. כן, יש שם כלום. יאללה, בואו נשאר. יחסר. נכון. אוקיי. זה היה כזה... BARRELS! YOU DID THIS! בוא נקלע אותו בתוך הארון. וואו, זה עובד! די! וואי, אני לא סובל את הכסף. די, למה? קח את זה, תעיף. למה הם עושים גם שזה בדיליי מתי שזה ככה? אנחנו על 60... מה? אני לא יכול! מה אנחנו אמורים לעשות? זה אולי אלה הדמיוניים? זה בטח אלה הדמיוניים, כן. אוקיי. וואי, מזל. אבל... כך שם לי פה אוזן אחד. מתחיל קצת להבין את המשחק הזה. BARRELS! YOU DID THIS! זה מבוך. לפי מה שאני זוכר, אני לא יודע. בואי, די. בואו נעשה פה. ניקח את הברל, ניקח אותו איתנו. אין פה כלום. נו, אורן זמן אחר הזה. אפשר להזיז את זה? אפשר. נו, אז בטח יש פה דברים, בטח. עזוב, נו, אין לנו זמן עכשיו. אוקיי. פשוט יעשה את זה על הדרך. די, איזה מפה מניאקית. איפה, שמאלה או ישר? זה באמת הבהיל אותי. לך לשם. איפה, שמאלה, מאחורינו או ישר? לפה. נו, עכשיו יופיע משהו, אני יודע את זה. נו, הנה, רואה, הכל בזכות. Give me a kiss. אוקיי, עכשיו יופיע, איך ידעתי. זה לא כזה מפחיד? לא, חשבתי שבטח יופיע שם איזה פרצוף עכשיו, כאילו ננשק אותו סתם. זה שמה, זה בטח שמה. אתה נתן לי לזוז. מה אתה פאק? די! איך, תראה אותו. אני לא רוצה. זה הולך. סבבה. תזיז. מה? יש פה המון דפים. לא, זה בטח דבר... אי אפשר. ככה. אין פה כלום לקחת. אין פה כלום. יש שם משהו. I'm the new leader for customers. די. אני יוצא מעיניים. ידעתי שהיה שם משהו. ידעתי את זה. טוב, לא, אני, נראה לי אני רק יעיף אותן, לא באמת יאסוף את מה שיש שם. אין, עזוב. זה קשה, זה כל כך קשה. עכשיו אנחנו כאילו משוגעים כזה. הנה דלת. די. פתח. Shit on the wall, I need the key. תבדוק אם יש לנו... לא, אין לנו? פתח פה, תוריד את כל התמונות. אוח, עכשיו צריך להוריד את כל התמונות. שיט. פאק. נו בטח באחד מהם, רק יש פה גם תמונה על הרצפה, אולי מתחתיה. די, זה קשה להזיז את העכבר שזה ככה, זה כאילו, תבינו, המשחק עובד חלק, הם פשוט עשו את זה עם דיל, הנה, די. You've done it again, that riddle to solve, keep up good. יש! נו! אתה חושב שהיינו צריכים עכשיו את כל ה... עכשיו יהיה פה משהו, אוקיי, יפתח. די! די. סבר. אנחנו משחקים על אוזניות, כאילו, אוזניה אחת. שיט. פון רינגס, who can it be? יאללה. די! בואו נלך, תצא לי. עכשיו יופיע עוד אחד. פאק, אני לא יכול לקפוץ. די. נו?
מה זה? למה זה? למה זה נראה ככה? די, יש, למה הם חייבים להראות את הזה שלהם? טוב, נו, יאללה, בואי. אני לא רוצה לפתוח את זה. פתח, נו. אין פה כלום. יש לנו את ה... וואו. Where is that toilet that? לא רואה אותנו. מה? avoid looking at the enemies too long. לא, זה עוזר לנו בשביל שלא נקבל את הדיליי הזה, שלא נסתכל עליו. כן, זהו, אל תסתכל עליו. פתח פה את... עזוב. לא, לא נראה לי, אפשר. אפשר? אוקיי, אין פה כלום טוב. אפשר לדעת. די. וואי, כואב. כן, אני... לי כבר עכשיו פחות כואב. די, די. רסטי אולד קי, איזה מספריים. בוא. פתח פה את הארון. לא, לא הולך פה. אוי, הולך מעלה. די, עכשיו יופיע משהו, אני פשוט יודע שזה יקרה. עוד 3, 2. בום, בסדר. די, אני לא מסתכל. לא יודע. יש לו את הדלת. דלת, אוקיי, זה לא הבין. לא, פאק. רוץ משם, אתה עולה אליו? טוב, נו, לא יכול לעשות כלום. אנחנו צריכים... נראה לי יודעים, יני. צריכים... אתה לא רוצה אליו? אני לא יודע. טוב, אני רץ אליו. גוד פורנה! יש, דמיוני. מה אומר, גוד פורנה? סניטי. לא, אל תיקח, אל תיקח. אני לא, אני פשוט מעצבן. המפתח, המפתח, מזל. מפתח! סגור! בוא נעלה. אני קופץ, טוב. אני תחלות, אני כוח. וואי, מתמתח, וואי, תקשיבו, אנחנו עם אוזניות כאילו אחת, אפשר, זה קשה להגיד את זה. וכל אחד עכשיו מחזיק עם יד שלו אוזניה אחת מהאוזניות. אוזניה אחת, כן, ורמקול, וכל בצוואר כבר. לא רמקול. אוקיי, די. אני רץ. אני לא רוצה להסתכל אחורה. אוקיי, אין פה כלום. לא. אין פה כלום. אם אני אסתכל אחורה יקרה משהו. וואי. להסתכל אחורה? עכשיו, יקרה משהו עכשיו. וואי, חכה, זה מתמתח. הפסקנו. למה? כי אתה מתמתח. אוקיי. וואי, אני כואב. יאללה, נו. די, אוקיי. חשבנו שאפשר להשיג כמה אוזניות. כל מיני דברים, אתה לא רואה? אני מסתכל קודם. It's me again, Marcel Davis. I'm here now, crazy, small and funny. For them here, prepare just to walk the narrow path around the bend here. And the rest is taken care of itself, and I said it's a small thing. Yeah, it's a small thing. וואי, תחת כל זה. Tinder box! למה אנחנו עושים כל כך בטינדר בוקס? אפשר אפילו להפעיל אותם. Landrum to impress your elf. טוב, נראה לי יופיע פה משהו. יש משהו שמרפא אותו, שמגביר לנו את ה-HP. לא רזוז. למה זה מסתכל לבד? זה מסתכל... מה זה? אוקיי, זה לא היה מפתח. זה לא היה, זה היה... זה אמור להביא לי מכבר. זה היה מוזר. סופרמן! עכשיו יהיה משהו. זה היה מוזר. מה? אנחנו יכולים להזיז את ה... מה להזיז? אוקיי, קלה. ברלס! טוב. ברלס. וואו. ברלס עשו את זה. ברלס! Why did you do this? מה יש פה? אין פה כלום, סתם, המשחק המצבן הזה. וואי, אני מקווה ששומעים אותנו בכלל בסרטון. שומעים. טוב, יאללה. ברל! וואו! אוקיי, זה הסתיר חלק מזה. ברל הוא אלוהים, סתם. הוא גבר. בדיוק. אני לא יודע למה... ברל זה גבר. מה יש לפיודיפיי נגד ברל? מה אני אמור לעשות? זורק אותה. לא, אני מגן. אבל יש פה כל מיני דברים.
אוי ואבוי, אונס את המיטה, תמשיך. יש, אוקיי, אוקיי. לא, למטה, למטה, פרו את הארונות. אבל יש פה, אוקיי. אוי לא. סטפנה, למה לא לקחנו סטפנה? נכון, היינו צריכים לקחת אותו. מיסטר ג'י. סמק. תעוף מיסטר. תעוף, תעוף, תעוף. אלה פה יש לדבר, אז אנחנו שונאים מסוצ'ר. לא. אוהבים. רגע. טוב, אין לי כוח. טיבר. פתח מהר, פתח מהר. איזה יד שמנה. אנחנו מפילים אותו. תעיף אותו. אי אפשר. מסוצ'ר. אה, נו, תעיף לו את היד עם ה... טוב, בבית, מה זה הכל? תעיף לו את היד עם הכיסא. עזוב, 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 עזוב. לאחורה. מה זה, מה יש פה כל שני, אוי ואבוי, הוא מת באמצע שהוא עונה. יש סניטי פאושן. עוד אחד, יש. די, כל שני יש משהו מאחורינו, אבל אנחנו לא מסתכלים. כן, זה טוב שאנחנו מסתכלים. אוי ואבוי, זה לא נראה טוב. כאילו הוא מוליד עכשיו. אוקיי. ברלס, בוא ניקח, אוקיי, כן, זה כל כך צפוי, יש פה שלושה ברלים אחד מול השני, תן לי לקחת אותם. טוב, יאללה. מה, אי אפשר שיט, הלך עליהם, מה? אוקיי, המשכנו. לא! לא! הוא יו, אוקיי, יהיה פה, תדליק את זה, תדליק את ה... אתה ממלא אחד אויל, לארג' אויל. די. Think not even turn, מה? מה קורה פה? לא נראה לי שכדאי שתרד לפה. אני קופץ. לא! מה עשית? אה, אתה רואה? אה, היינו אמורים? אני חושב, לא זוכר. עכשיו הלך עלינו. המשחק יהיה מפחיד יותר מדי. אוקיי, רואה, חזרנו אחורה. לא. אה, לא? לא. אה, אוקיי. אבל... אה, כל יד. הלאה. אבל... מה קורה? חכה, תורא לי מתחילותיה, חכו דקה. The whole... Oh shit. The whole of the oil lamp has expired and the regulator stopped. אה, ויש לנו עוד. משתמש בעוד אויל. Barely once. וואו, משתמש בלמדרום. בדבר הזה. נו, אני לא יודע איך אומרים את זה, אז אל תרשמו קומנטס כאלה של... פאק. תמלא אבל אויל. אה. נו, עוד אחד. אי אפשר, אי אפשר. עשו את זה בכלל. תנסה. תנסה עכשיו להדליק. אי אפשר, אני לא מאמין. וואו, רות. ידעתי, אמרתי לך. תנסה עכשיו. נראה לי גמור. לא, לא. דמיוני, זה עכשיו יהיה כל כך צפוי. תנסה. מה? אין, אני לא מצליח. די, משחק, למה אתה עושה את זה? נו, אופה. כן, זהו, אם עכשיו הוא יעקה בך. כן, אוקיי, נראה לי, אני לא יודע. אוקיי. טוב, אנחנו... דמיוני זה ככה גם במשחק, בקמפיין זה קורה? לא, אני אומר לך, בקמפיין אין זומבים. יש זומבים. כמעט ואין. לא כמעט ואין, אחרי שאתה משחק איזה שעה ומשהו, לפי מה שאני הבנתי בקמפיין, אז מתחיל המשחק באמת. לא, אני אפחקתי בזה שלוש שעות. צריך פה. אבל... אני זוכר שצריך ללכת פה לאיפשהו לאמצע, אבל... נו, למה זה לא עושה? אני זוכר שצריך ללכת פה לאמצע, איפשהו. די. צריך למצוא פה את האמצע. הנה, יש פה משהו. לא, זה התחלה. בוא נלך מפה. אתה בטוח? כן. אוקיי. נלך מפה. צריך להגיע לאמצע, אז בוא נלך עוד אחד. די. די. הוא גם לא עושה ספרינט. די. אין זומי כבר, לא שומעים את זה. ימין, הנה, הנה, יש פה אבל דלת. לא, אוקיי. לאן? הנה. אוי, שיט. הלך עלינו. כל כך הלך עלינו. עכשיו יהיה משהו. יהיה משהו. רוץ. רוץ לטורץ'. בדרך כלל במשחק אומרים follow the torch. אוקיי. זה לא אלן וייק פה. או, פיינלי. או. מה זה הקולות האלה? אוי שיט, הלך עלינו. לא, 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 לא. תת שני, תת שני, תת שני. לך לכחול הזה, אני לא רשום. איזה גרפיק.
זה קצת מזכיר לי את סלנדר פה. כן, יכול להיות שגם נעשה על סלנדר, זה גם מותקן לי במחשב על המשחק החדש. בטח. כן. סווימינג פול, הלך עלינו. לא יודע. הלך עלינו. לא יודע. מה? מה פספסתי? הם אמרו. גוד פורנו הזה. טוב, יאללה, נמשיך. אתה יודע, לא ידעתי שיש פה נקודה באמצע, אפילו לא שמתי לב לזה בסרטונים. כן, כנראה גם לא שימו לב בסרטון שלנו. קשה לשים לב לזה. אתה שמעת את זה? כן. לא. אל תיגע, אל תיגע. אור? מה זה, לא אני. זה היית אתה. וואי. מה קורה? כמה זמן לוקח לסיים מפה כזאת? לא יודע. וואו וואו אור! סטופ! די, כמה? וואי, אור פה, וואי, איזה רוח פה טירוף! אי אפשר, אוקיי. Was that tough? My ass is still... אוי וואו, הנה, swimming pool! אוקיי, המפה הזאת היא גם מצחיקה וגם מפחידה באותו זמן. זה כמו ארלם שייק של פרדיו, מי שמכיר, ארלם שייק הדפוק שהוא עשה, כולם שנאו את זה. לא חזוז, לא חזוז. הלך עלינו. אוקיי. שבלו! קורטיארד, עכשיו עוד יותר הלך עלינו. בוא. יאללה, מה? לא, עכשיו. נו, עכשיו אנחנו צריכים ללכת, יש לנו מפתח? לא, אז מה עושים? אולי משהו חדש קרה פה. טוב, אמרו לי שבא אליך הביתה. כן, ההורים שלי כנראה. טוב, יאללה, פתח. לא, הלכנו לפה. שיט. לא, חכה, אולי אפשר לחזור. לא. אולי אפשר לפתוח את הדלתות. אולי אפשר לפתוח את הדלתות, נו. נעשה את הפלור. נעשה את הפלור. דה פאק. אבל... רגע, זה היה ככה. אוקיי, עכשיו יקרה פה עוד פעם משהו, נכון? רואה, אין שם את ההמשך. תראה, סכה ימינה, ימינה, אין את ההמשך למעלה. יאללה. לא, מימין עדיין היה ככה, זה היה... לא, ימינה לא היה כלום. היה שם דלת, לא? היה שם עלייה, לא, בימין. ותמיד היה שם עלייה. די, יקרה פה משהו. לא ככה. פתח. אי אפשר. מה אתה עושה? לך אחורה, אי אפשר לפתוח את זה. די. פה אתה לא זוכר שהיה רשום דלת ימנית, ואז הלכנו לאחי ימני פשוט ופתחנו את זה? אתה לא זוכר, הלכנו לפה. הלכנו לפה, אתה לא זוכר, תחזור אחורה, הלכנו לפה. אבל זה כבר אחר, אתה לא מבין? אז מה אנחנו אמורים לעשות? לא יודע מה הרי. די. פתח. אוי שיט. אוי שיט. אתה בטוח שאנחנו אמורים להגיע למקום הזה בכלל ולא למצוא שם משהו מאחורה? אתה רציני? טוב, צודק, לא רואים ככה כלום, תמשיך ככה. חושך. There is no oil. אתה לא חיבית. לא. יש לנו, אפשר לשים אויל. טוב, יהיה פה, זה כזה צפוי. אפשר לשים אויל. אוי וואט דה פאק. תראה איך הוא נראה. תראה, הפנים שלו מאוחות. טוב, הכל פה נעול. סתם באנו לפה, תחזור. עכשיו יהיה פה משהו. אם אנחנו נלך לשם, אנחנו נעשה את מה שעשינו בהתחלה. לא, מה נראה? אתה לא זוכר עם כל התמונות? זה פה. נעול. נו נכון, כי אז שנכנסנו שם אמרו שכל הדלתות עכשיו נעולות. אוקיי, צריכים למצוא כנראה פה בחזרה משהו. בקורטיארד. טוב, אני לא יודע מה לעשות. לא זוכר. די. לא, אני באמת לא זוכר. אני מפחד. צריך כנראה למצוא פה דברים. אנחנו כבר... ברלס! ברלס. דה פאק. מה? טוב, יאללה. טוב, כנראה יכול להיות שיש פה משהו עכשיו. שלא ראינו.
לא, שכנראה לא היה, ועכשיו יש. ולהגיד לך את האמת, אור, לא באמת סיימתי את המשחק, הגעתי עד לפה. אני לא יודע מה לעשות פה, אז... באמת? כן, נשבע לך. אוי ואבוי, זה כל כך... טוב, חכה, בוא, אולי בכל זאת אפשר למצוא פה משהו. באמת, אני יכול להישבע שלא... הייני דקי, לך לשם. מה, איזה, מה יש לנו? איזה דברים יש לנו? אויל, מה זה? עולה גם אויל, זה לא חשוב. טוב, זה מה... חייב להיות איפשהו משהו. תראה כמה טינדר בוקס, יש 31. טוב, אז נסיים. טוב. טוב, תקשיבו, אנחנו לא יודעים מה לעשות עכשיו, אנחנו לא מצליחים למצוא פה כלום. גם גילד אמר שהוא הגיע רק לקטע הזה, הוא שיקר לנו, סתם. הוא אמר שהגיע עד לפה והוא לא, כן, הוא לא יודע מה לעשות. הוא לא מצא פה כלום. אז מי שאהב שייתן לייק, סאב וקומנט, כאן עד אלונלי גיימר. נמשיך, סלנדר, הכל יפה. כן, נעשה אולי גם קסטום סטורי אחר. כאן עד אלונלי גיימר עם האורח גילד. יאללה ביי.